בהקשר של טורקיה וההפגנות, התבטא היום ראש ממשלת טורקיה בעניין. Kıymetli bütün inanç gruplarını, bütün siyasetçileri zulme karşı tek yürek olmaya davet ediyorum. İslam ülkeleri İsrail'le olan ilişkilerini mutlaka gözden geçirmelidir. İslam dünyası bu katliam karşısında tek yürek olmalıdır, tek ses olmalıdır. דוקטור מוטי קידר, שלום, לילה טוב. ערב נחמד. כן, אז ראינו באמת את אותו הקרב הציוצים שעבר לקרב של מעשים, כשכל אחד מחזיר את השגריר או את הקונסול למדינה שלו. כן, השאלה איפה זה יסתיים. האם זה יסתיים בקונסולים ושגרירים, או האם זה ילך הלאה לחברות טורקיש איירליינס שטסה לארץ הרבה, והרבה ישראלים טסים איתה לכל מיני מקומות בעולם, כל מיני חברות בנייה טורקיות שעובדות בארץ, היא מזלר שבונה מגדלים מעל איילון, אוכל שלנו שמיוצר בטורקיה. שאגב, כבר היום אנחנו רואים את השר אורי אריאל מחליט על החרמת יבוא ירקות ופירות מטורקיה. ייתכן שזה בהחלט איזשהו בשורה או התחלה של הידרדרות גם כלכלית. כי אם את זוכרת, כשהיה ניתוק בעקבות המרמרה, עדיין כל הקשרים הכלכליים נשארו כל הזמן, למרות שהשגרירים לא היו. מה עכשיו יהיה? אני יודע, הכל תלוי בדוק רב בין נתניהו לארדואן. אתה מעריך שתהיה איזושהי תגובת נגד מצדו של ארדואן? בוודאי, ארדואן הוא עם הפיוזים הקצרים שלו, הוא צריך לשאול את ליברמן, איך עוברים ניתוח להערכת הפתיל? כן, ואתה באמת, דוקטור קידר, התארחת באלג'זירה, ודיברת גם על הדברים האלו של ארדואן. בואו נראה. לפני חצי שנה. טראמפ קררה, נקל, אוהל תירב בלקודס, מה דפה על ארדואן, מתלן, הדדה בקטע אל העלקת מה ישראל. ישראל, עליי ינקת על העלקת מה לולת המותחידה, על התיעלן, על הנקודס. הדה רבה, שו דחל אל ישראל בהדה לשי. ארדואן, מתלן, יוהדד בקטע על העלקת מה מין? مع اسرائيل ليس مع امريكا لانه خايف من ترامب وهذا هذا هو الربا المسلمين كما نشاهد في الاستوديو وفي تركيا ايضا كان اخي جيبوا له الدواري مال بالجزيره طيب هو سمعتي اردوغان ولخنه يخليت لقطات اليحاسين جاي من امريكا وجاي من اسرائيل الحين ولا بجد زي لكخ له نص سنه והנה אנחנו רואים את זה עכשיו. כן, דיברנו באמת, דוקטור קידר, על אותה הידרדרות שאולי תגיע ביחסים, ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון השר אורי אריאל, שלום, לילה טוב. שלום לי, ערב טוב. אז אתה באמת הצהרת היום על הקפאה של יבוא ירקות ופירות מטורקיה. האם אתה חושש שתגיע איזושהי תגובת נגד מצידו של ארדואן לעניין הזה? זה יכול להיות, אבל אני חושב שישראל חייבת להגיב. וכמובן קודם כל שרי הממשלה, הממשלה, וכמובן אני אשמח שהאזרחים, כל אחד בדרכו, יבחרו אתרי תיירות ונופש וקניות במקומות אחרים. יש מספיק אתרים כאלה במזרח התיכון, ולנסוע לטורקיה זה גם לא נכון מבחינה של היחסים איתם. וגם אני חושב שככל שארדואן מחריף את הטונים, זה יכול לעבוד גם סכנה ביטחונית. הציר ירושלים, וושינגטון, יותר חזק מאנקרה. כן, אין חשש מצד אותם יצואנים ישראלים שטורקיה עכשיו תחליט להחרים את התוצרת שלהם? זה יכול להיות, אבל אני לא חושב שאנחנו יכולים כל הזמן לחיות בחשש. אנחנו לא מתנצלים, אנחנו אומרים את שלנו, המציאות שבה הטורקים ישלחו לנו את המרמרה, ויקו את חיילי צהל, ואנחנו נשלם להם פיצויים, נגמרה. העידן הזה נגמר. יש דבר אחר, מי שמכה בנו יחטוף חזרה. כן, יכול להיות שהקרב הזה, או האימות הזה יימשך, וגם אנחנו, יהיו לנו בעיות, אבל העידן הזה, אגב, השר אריאל, העידן הזה נגמר בגלל הגיבוי שאנחנו זוכים לו מהממשל האמריקאי? גם, כן, בהחלט. אמרתי, ציר וושינגטון, ירושלים, הוא ציר חזק מאוד. הוכחה שמישהו היה צריך לקבל, קיבל את הלפני יומיים, והוא יותר חזק מאנקרה, ואני חושב שמה שחשוב זה בהחלט לתאם את זה עם ארצות הברית, עם הנשיא טראמפ, וראש הממשלה שלנו יודע לעשות את זה כידוע, הוא ראה את זה כבר יותר מפעם אחת. כן, שר החקלאות אורי אריאל, תודה רבה. ערב טוב. כן, דוקטור קידר, כן, ברשותך. בזמנו, יוסי שריד, מאושיות השמאל הישראלי, זעק
מעל כל בימה אפשרית, שישראל צריכה לדבר על שואת הארמנים. זה לא בסדר שבגלל יחסים כלכליים וצבאיים שהיו אז עם טורקיה, אנחנו מחניקים, דווקא אנחנו, לא מדברים על שואת הארמנים, וזה לא בסדר. כן, באיזשהו מקום תמיד מרחף את השאלה הזו, מתי ישראל, האם ישראל צריכה להכיר בשואה הזו, אבל אני באמת רוצה לשאול אותך... אני אומר לך, הוא צדק, על יד כל האחרים שטעו באותה בזה, ואני חושב שדווקא מכאן, מירוץ ישרים, צריך להוקיר לו, ליוסי שרי, תודה והערכה על העובדה שהוא בנושא הזה של שואת הארמנים, לא הרפא. כן. אני באמת רוצה לשאול אותך, דוקטור קידר, מה המשמעות של הצעדים האלו שנקטו גם ראש הממשלה נתניהו וגם בטורקיה? האם להערכתך המצב יידרדר או שמדובר באיזושהי מהלומה דיפלומטית שבעוד שבוע נשכח ממנה? יש פה פוטנציאל הידרדרות. א', בגלל מה שקורה בעזה, שזה מאוד מרגיז את ארדואן, ראי מה איך שהרגיז אותו אסד, כשאסד התחיל לראות לתוך מפגינים סונים בדרעה, כשב-2011 זה התחיל. זה אותו אדרלנין שהריץ אותו אז, מריץ אותו היום. תלוי גם מה קורה בירושלים. אם הדברים יישארו שקטים, אבל עוד ועוד שגרירויות ימשיכו להגיע לירושלים, זה מרגיז אותו. זה מוציא לו את הג'ננה, כן. בגלל שהוא נגד הדבר הזה. גם הגיבוי הכמעט מוחלט שאנחנו מקבלים מארצות הברית. נכון. מצד שני, אל תשכחי, שהוא גם די כועס על האמריקאים. בגלל אלף ואחד דברים שקשורים עם סוריה ודברים אחרים. ולדעתי גם עוד יום יבוא ועוד יעיף את האמריקאים מאינצ'רליק, מהבסיס האווירי שהם שלהם שם, בגלל הפתיל הקצר שיש לו. אם זה המצב, אז בואו נשים את הקלפים לשולחן, וניתן לו גט פיתורים, ושלום על ישראל. למה אנחנו צריכים כל פעם לחיות מהגחמות שלו ומהקריזות שלו? השאלה היא באמת, מה קורה עם העימות הזה מחריף? יש לנו מה להפסיד במערכה הזו? תראי, תמיד טוב שיש לך עוד מדינה, אל על, כמעט כל מסלול לאירופה עובר מעל טורקיה. ייתכן מאוד שהם יגידו, אוקיי, לכו לזזל, אל תטוסו בתחום האווירי שלנו. יש להם אפשרות להגיד את הדבר הזה, למרות שיש פה איזושהי בעיה בינלאומי. אנחנו נגיע עד לשם, אתה מעריך שנגיע עד לשם? אני לא יודע, אני רק אומר, יש פה פוטנציאל של הידרדרות, שאם זה לא ייעצר מתישהו על ידי שני אנשים, נתניהו מצד אחד, ארדואן מצד שני, כמובן שטראמפ יכול מהרקע להגיד, חבר'ה, תרגיעו, אם אכן ישמעו לו, אז ישמעו לו. ישראל ודאי תשמע לטראמפ. כן, מה... אז מה ישראל באמת צריכה לעשות עכשיו? כי נראה שיש פה סוג של מפגן כוח מי יותר חזק. תראי, בואי נגיד לך. יש לנו בעיה קשה עם טורקיה, וזה מה שטורקיה עושה בירושלים. וכאן לדעתי צריך להגיד לטורקים, חבר'ה, תעופו מירושלים. ישראל לדעתי צריכה להוציא צו שאוסר על טורקים להגיע לירושלים. למה? ככה. כי בא לנו. הם עושים שם בלגן, נותנים כספים, הם מסיתים ומדיחים. מה שהיה עם המגנומטרים, לפני מה? כמעט שנה. זה היה בהשראת של טורקים, שמסתובבים שם ומשלמים לאנשים שילכו לרחובות ויעשו פרעות. כן. זה לדעתי צריך לשים לזה סוף, כי הרבה מאוד כסף טורקי היום נמצא בירושלים, ואפשר, ישראל, כל מה שצריך זה ששר הפנים יכתוב, כל אזרח טורקי שיתפס בירושלים, הולך לכלא לחצי שנה. למה? כי בא לנו. כן, אני מקווה שהדבר הזה יגיע לכדי פתרון. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך שהגעת אלינו. בבקשה.